ערב טוב, חיים ויצמן, וכמובן שיסלח לי המקור, כי עם שם כזה לא כל כך אופייני להיכנס לבית סוהר, אבל באמת באתי לשתף אתכם בכל החוויה הזאת שנקראת מאסר, ואני כן ארשה לעצמי להגיד מאסר של בן אדם נורמטיבי, מאסר ראשון עקב בעיות תעבורה, עבירות תעבורה, שאני לא מקל בהם ראש. להגיע לבית סוהר, השלב הראשון הוא בעצם מעצר שהוא טראומה בפני עצמה, שאתה מגיע למקום שמי שמחזיק את המקום לא כל כך אוהב אותך בגלל שעברת על החוק, ויש שם עוד כמה לא אוהבים, אולי בגלל הלאום שלך, ואני חלילה לא אגיד שרה על שום מגזר אחר, אבל זה פשוט ככה. חלק אחר לא אוהב אותך בגלל שהוא לא אוהב אף אחד, ובקיצור זה המקום. אולי אתם רואים שאני שלם, אבל אני קטוע רגל. אני הגעתי למאסר גם בכיסא גלגלים, שזה היה די קשה. ומהר מאוד הפנמתי ששתי אנשים יכולים לשרוד ולעבור מאסר, זה או בן אדם חזק, או בן אדם עם אמצעים פיננסיים. חזק יכול לקחת לעצמו מתי שהוא רוצה ולאסוף סביבו, ובעל האמצעים הפיננסיים, אם יש לו קצת שכל ובוא נגיד תבונה, הוא יכול לנתב את זה בצורה הזאת לתועלת שלו, כי סך הכל זה באמת מלחמת הישרדות שם, קשה מאוד על פרטים, ואולי אני אשתף אתכם ויגיד לכם שבצל, בבית סוהר יש לו שפם גדול. זאת אומרת, זה המשמעות לגדל את הדבר הזה, שבסך הכל הוא בצל, הוא משהו שהוא לא רציני בחוץ. העניין של ההישרדות בעצם זה להשאיר אותך שפוי, כי בעצם ניתקו אותך. אני במקרה הזה בזוגיות עם 6 ילדים, עסק משנת 89, ופתאום צריך לשנות את הכל, ואני לא יפייף את הסיבה שהגעתי, כי הייתה לי תרבות נהיגה פסולה מהיסוד, אין ספק. העניין הוא שמה שבאתי להגיד בעצם על עניין הכליאה, שלי תודה לאל אולי היו את האמצעים לשרוד את הדברים האלה ולהשאיר ראש נקי, להגיע בסופו של דבר לאיזושהי נקודה שבה בעצם ילמדו אותי ויתנו לי בעצם כלים להבין איפה טעיתי, מה אני צריך לתקן ואיך אני צריך לתקן, שלפי דעתי זה קרה כמובן בתוכנית אור ירוק שהשתתפתי בה, כי עד אז הייתי עסוק רק בעניין ההישרדות כמו שציינתי לפני כן, אבל כשהייתי באחד המפגשים וגם בהתחלה אמרתי לעצמי, אני קיבלתי 15 שנה שלילה, כאילו מה אני צריך ללכת לאור ירוק? הרי אני לא אעלה שוב פעם לנהוג על רכב. וכשנכנסתי לתוכנית הזאת, כי זה מחייב כדי לקבל שליש, זאת אומרת, לא באתי מאהבת מרדכי, וכשבאו משפחות של הקורבנות בעצם, שסיפרו על מה היקירים שלהם בעצם נספו, ואני עוד פעם מציין שבמקרה שלי כמובן לא היו הרוגים ולא היו פצועים, אז אמרתי לעצמי, לעזאזל, בכל הדברים האלה שכל המשפחות האלה אמרו, אתה עשית את זה השכם והערב, כאילו. ועוד האמנת שלא קרה כלום, כאילו. אבל רק הדבר הזה באמת נגע בי. ובאמת רק בעניין הזה נכנסתי ואמרתי לעצמי, תשמע, הרי מחר מחרתיים תצטרך להיעזר בנהגים, שיקחו את הילדים שלך, ייקחו אותך, אל תיקח אנשים עם תרבות נהיגה כמו שהייתה לך. וגם הפנמתי את העניין הזה שבעצם אין הבדל בין עבריין רכוש, עבריין סמים, עבריין, כל עבריין כלשהו לעבריין תנועה. כולם עושים את אותו נזק ופוגעים בחברה ופוגעים באנשים חפים מפשע וגורמים הרבה. אבל אני רוצה להגיד שאלמלא בעצם הייתה לי בעצם את היכולת הפיננסית, ואני מדבר איתכם ברמה שכמובן זה קצת בעיה שאתה נמצא באגף, שהחדר אוכל נמצא בקומה שנייה, ואתה בקומה ראשונה, בכיסא גלגלים, אין שם אנשים שירימו אותך ויקחו אותך, זאת אומרת, אתה צריך לקנות את הדברים האלה,
כל דבר כמעט צריך לקנות, על כל דבר כמעט צריך לשלם, והעובדה שבאתי לפה היום להגיד את זה, כי לי הייתה את האפשרות, אבל ראיתי הרבה אחרים שלא הייתה להם את האפשרות, ואני יכול להגיד שזה לא רק מצד המחייה שלי שמה, אלא גם מצד השבס עצמו, שמערים הרבה קשיים למעוטי היכולת, או שתלשינו ותקבלו טלקארט בכל מיני טובות הנאה, וכמובן אפילו בדרגות יותר נמוכות מזה, שאחרים לא רוצים להשתתף בהם, כי בעצם זה יגרום להם להיפגע או להיפצע. ועל הנקודה הזאת בעצם רציתי לדבר, אם אני מסתכל בעצם על מתחילת המאסר שלי, עד אותו רגע שנכנסתי לאור הירוק הזה, ובעצם למדתי והפנמתי, כל זמן המאסר בעצם היה מיותר. כי אם הייתי צריך לעשות את הדברים האלה, מבחוץ כמובן, ואפילו במשך שנה, ברור שהייתי מפנים את זה יותר, כי הייתי יותר פנוי ללמוד ולקבל ולהפנים, מאשר להיות במצב של לשרוד, ויש שם דברים לא פשוטים מאוד, שעל דברים ממש, שאין להם ערך בחוץ. אנשים מקבלים מכות רצח, אנשים נתקרים ונחתכים ונפצעים, והם יכולים לזעוק לשמיים, ולפעמים גם אין מי שישמע אותם. וכל העניין הזה של עובד סוציאלית, הרי אני גם כן בעניין הזה של התחלה חדשה, שהיא תוכנית פרטית, כי להגיע לעובדת סוציאלית זה כמו לחתור לאופק עם אונייה עם חור, עם סירה עם חור. אין מצב כזה, כאילו. אין את האפשרות הזאת. עכשיו, אני לא הולך ואבוא, זאת אומרת, אבוא ואסנגר על הסירים אחרים, אני לא יודע כל אחד ורמת הפשיעה שלו, אבל אני יודע שאיתי, למשל, העניין של ההפנמה והלמידה, הוא לא בא דרך המאסר. הוא בא בעצם דרך המשפחות האלה שהם שהכניסו לי לראש את מה שטעיתי ומה יכלתי לגרום. ואם נדבר בעצם קצת יותר בהרחבה על העניין החברתי הזה בפנים, העניין הזה של המעמדות, כמו שאמרתי, הרבה דברים יכולים היו להיחסך להרבה אסירים ומהיכרות אישית שהם יכלו גם לא לחזור למאסר, אם היה להם טיפול מתאים, אם היה מי שיקשיב להם, אם היה מי שידבר איתם או שידווה להם דרך, וכמובן הכל בתנאי. כי לא תמיד המאסר עצמו הוא מהווה באמת, באמת גורם הרתעה. אני יכול לשתף אתכם ולהגיד לכם שיש שם משפחות פשע. הם חיים שם כאילו כמו מלכים, אין להם בעיה. יש להם כסף, יש להם אמצעים, יש להם... אבל אף אחד לא נכנס באמת כדי לשנות את המעגל הזה שהם חיים בו. אז הם נכנסים, חיים, מעבירים את החיים שלהם שם איכשהו, יוצאים החוצה, כי כמו שאני השגתי בכסף ואני לא פושע, פשוט זיהיתי מהר את האפשרויות שיש לי, הם כבר באים עם רקורד שהם כבר יודעים להגיע בדיוק לנקודות האלה שלי לקח אולי חודש, חודשיים להבין אותם, הם הגיעו כבר עם ניסיון קודם, וניצלו אותם. אז אני אפרט. כל אסיר זכאי ל-1,600 שקל קנטינה חודשית. יש אנשים או אסירים שאפילו מכנסיים כמו שצריך אין להם. והעניין הוא שאותו אדם שאין מי שיפקיד לו, אין לו כסף, אין לו שום אפשרות. אותו בחור, אתה מפקיד עליו עוד 1,600 שקל, אוקיי? אז כבר יש לך יותר מצרכים, יותר דברים, וכמובן אנחנו כבני אנוש כולם, בוא נגיד, אוהבים להיות במקום הנוח, במקום שיש בו את האפשרויות. הרי לא נסמוך על מה שהשבס נותן, כי חבל על הזמן, חוץ מקלקולי קיבה אי אפשר להשיג שם כלום. אז אם יש לך 3 או 4 או 5 כאלה, במקרה שלי, אני הייתי צריך כאילו גם מי שיסעוד אותי, כאילו מי שיעזור לי, מי שישמור עליי, אני הרי בעמדת נחיתות, הרי כל אחד יוכל לבוא ובשנייה אחת לעשות. זאת אומרת, כשיש לך כמה אנשים כאלה בעצם, אז אתה, יש לך ביטחון. יש לך ביטחון
יש לך שקט, שיש לך שקט, אז אתה יכול לנהל גם את ה... אני עוד המשכתי וניהלתי את העבודה שלי, אני קבלן עצמאי משנת 89, אז היה לי ראש פנוי. אבל אמרתי, מה שלי היה, לא יכל להיות לאנשים אחרים. זה הכוח בעצם. הכסף הוא מקנה לך את האפשרות בעצם לגרום לאנשים לשרת אותך או לעזור לך, וזה ממש בכסף קטן. אני מדבר איתך ברמה... ברמה של, של סיגריה, כן, אתה מסתפר בחוץ ב-70 שקל, בסיגריה מספרים אותך פעמיים בשבוע. עכשיו אני אדבר לעניין העתירות. בשב"ס יש אנשים ש... זה תלוי במצב הרוח שלהם. יכולים למנוע לך או לשלול לך חופשות, ביקורים, קנטינות, רק בגלל שהתעקשת או דיברת, ולא תמיד זה בהתלהמות או בכללות, אלא פשוט היית נודניק. במחי יד אין לך חופש, אין לך קנטינה, אין לך ביקורים. במקרה שלי זה גם לא היה ניתוח, לא היה בר מצווה של הבן שלי, לא היה לצאת לאבל של אמי עליה שלום, לא היה גם כדי לבוא לוועדת השליש, ו... כמו שאמרתי לאתי, כל הדברים שלי מגובים במסמכים. ואני עוד פעם חושב על אנשים אחרים שלא היה להם את ה-2,500 שקל לשים לעתירה. כי לי אמרו לא ניתוח, עשיתי עתירה דחופה, קיבלתי ניתוח, לא בר מצווה, אמנם היא נדחתה בשבוע, אבל יצאתי. לא חופש, אז עוד 2,500 שקל, יצאתי לחופש. זאת אומרת, לא הגשתי עתירות קנטרניות על הרבה דברים שבאמת היה צריך. כי כל העניין של נגישות למשל, אני לא יודע, לא חשבו בסבס אף פעם שייכנס נכה בכיסא גלגלים? אין. אין דבר כזה. אני נפלטתי מהחינוך, הייתי בגלל שאני, יש לי 12 שנות לימוד, ואני הלכתי לכיתת ההשערה, אז לא היו שם שירותי נכים, שיכלתי להיכנס עם כיסא גלגלים. אז במשך חודש וחצי התאפקתי 4.5 שעות כל יום, עד שסליחה על הביטוי, קיבלתי דחורים, ואז אמרתי, חבר'ה, אני לא יכול ללכת, אבל אז זה בא לרעתי. לא, אתה לא הולך לחינוך, אז אנחנו שוללים לך את החופשות. אז צריך לעשות עתירה עוד פעם. ושוב אני חוזר לעניין הזה של מי שאין לו את ה-2,500 ו-2,500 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 על כל מיני דברים, לא זוכה, לא לראות ביקורים, לא לראות חופשות, ואז הוא כועס, ואז הוא זועם, ואז הוא תוקף, ואז המצב שלו נהיה עוד יותר גרוע, וכשהוא יוצא החוצה, אז אין פלא, שהוא לא סובל את כל העולם. הוא שונא את כולם, ולא מאמין באף אחד, והדרך לחזור חזרה ממש קצרה. תודה רבה לכם.